אחר. קלודין, אמרת בריאיון ששמענו אותך שהתחלת לעסוק בבניית הגוף כדי לא לשקוע. האם הכוח הפיזי גם העניק לך את הכוח הנפשי כמו שרצית? בהחלט כן. ספרי לנו קצת למה בעצם דווקא כוח פיזי, מאיפה זה מגיע? כל מיני תהפוכות שעברתי בחיים, ותמיד הרגשתי חלשה יותר מכולם, למרות שלא חשבתי, פשוט תמיד נתנו לי להרגיש שאני מאוד מאוד חלשה. ואחרי שהתגרשתי והתחלתי לחיות לבד וכל התהפוכות האלה, הבנתי שלמעשה אני ממש חזקה, אני רק צריכה ליישם את זה, וזה מה שקרה באמת. למה חשבו שאת חלשה? ומאז ועד עכשיו, מה? למה חשבו שאת חלשה? היית חלשה פיזית בגוף מבחינת... הייתי קטנה וצמומה ורזונת, מידה 36, נראיתי כמו ילדה קטנה, אמא לארבע ילדים נראיתי כמו ילדה קטנה, כאילו אחותם. והיה לך מאוד ביטחון עצמי כחלק מזה? וכחלק מזה, באמת, ירד לי הביטחון עצמי, באמת. אבל אחר כך, כשהתחלתי לעסוק בספורט, בכוח הפיזי, בבניית גוף, עם השרירים, ואז אני מבינה שאני למעשה ממש חזקה. והיום יש לי שרירים כאלו שיפלו בחורים ממש לקנים בשרירים שלי. אז בדיוק על בחורים רציתי לשאול, יש לך איזשהו, אמרת בדיוק שהתגרשת, יש לך איזשהו פחד להיות לבד? ממש לא, דווקא יש לי כזה כוח ואופי כזה חזק, וכאילו מאז שהתחלתי עם המשקולות ופיתוח גוף, אני פי 100 יותר חזקה באופי שלי ממה שהייתי קודם. איזה יופי לשמוע. את גם מטפלת בקשישים, את רואה את הזקנה אחרת עכשיו? כן, בטח, כן. פשוט הקשישים כבר מתחילים לבל מהשרירים שלי, אבל זה בסדר. אבל זה עוזר לך בעבודה בסופו של דבר. בסופו של דבר, כן, בטח. מה בדיוק את עושה עם קשישים? אתה יודע מה זה לעבוד עם קשישים. זה לא קשישים שהם יכולים לטפל בעצמם, זה קשישים סעודיים. צריך לקלח אותם, לחוץ אותם, להוביל אותם, להרים אותם, להשתיב אותם. כמו ילדים קטנים. ובכל זה את צריכה גם לשלב משפחה ונכד, נכון? היום אני חיה לבד, כי הילדים כבר גדולים. אבל את עדיין צריכה ככה, יש לך גם תחביבים תוך כדי, ואת צריכה גם לשלב עם זה את העבודה, בסופו של דבר את הבאדי בילדינג שזה... כן, כן, אני מארגנת את הכל בצורה כזאת, שאני מיישמת את כל מה שאני צריכה. ספרי לנו איך שגרת יום שלך נראית, איך מתחיל היום? מאוד פשוטה כזאת, אני בבוקר קמה, מתארגנת, מכינה לעצמי את הארוחה, וגם את המנות שאני צריכה למהלך היום. יוצאת לעבודה, העבודה שלי מסתיימת לקראת הצהריים, מגיע הביתה, אוכלת עוד מנה עיקרית, ואז יצאת להתאמן. כמה התעסקות זה באמת באוכל, קלודין, בינינו? זה מהבוקר עד שאת הולכת לישון. וואו, את לא מפסיקה להכין אוכל כל היום. אני במרוץ אחרי האוכל כל הזמן. לא, אבל אני גם ממתנת את עצמי, זאת אומרת, אני ממתנת לעצמי גבול לאוכל. אני כבר בנויה מבחינת מס, אני לא חייבת להשתולל. למרות שאני כן משתוללת עם האוכל, אבל בסדר, כאילו, הורדתי לעצמי עוד מנה אחת או שתיים, כאילו... בסדר, מותר לך, את עושה כושר, זה בסדר. כן. אין איזה, את כבר בת 60 בינינו, ואין איזה רצון לצאת לפנסיה כבר, קצת לנוח מהחיים הכבדים האלה? לא, זה לא כבד לי, למה? זה המון עשייה, את לא מפסיקה לעשות כמו שאני שומעת. זה לא קשור לגיל, את מבינה? אני לא בת 60, אני עכשיו בעצם בשבת יוצאת, אני בת 61. מה את? אני בת 61, בעוד 3 ימים. די, מזל טוב. איזה תודה יופי. תודה רבה. תכף נשאיר לך מזל טוב. קלודין, שאלה קצת אישית, בתחרויות של בודי בילדינג, את מראה גם את הגוף שלך לרעבה. לא היה לך קשה להתייצב בבגדים מינימליים? זה מאוד מאוד מינימלי. אני לא שומעת אותך, סליחה? בהתחלה, בשנה הראשונה. כן. אבל אחר כך זה רק פעם בשנה, כאילו, כל השנה אני הולכת חשבה לי, נכנס וגופיה, ונעלי ספורט, ככה אני לבושה כל היום. יש לך נכד, כמו שאמרנו, את סבתא? את יכולה להשוות בין נכד לבין סבתא שלך? יש נקודות דמיון? וואו, לא. ממש לא. בכלל לא? לגמרי לא. מה שונה באמת? אני באופי שלי, כאילו אני יותר, אני גם משתנית, אני עבדתי 20 ומשהו שנה עם ילדים, שתביני, לפני שהתחלתי לעבוד עם קשישים, והייתי הרבה יותר עדינה, וההתייחסות שלי הייתה שונה, וההתייחסות של אחרים גם הייתה שונה כלפיי. היום עם השרירים אני מרגישה כאילו גבר יושב עם ילדים קטנים.
באמת, אז את מפחדת מזה? לא, ממש לא, לא. אני עשיתי את זה כי אני אוהבת את זה, כי אני נורא רוצה את זה. את מרגישה שזה מרתיע קצת אנשים מהכוח הפיזי שלך? כן, בוודאי, כן. מה למשל, יש לך איזושהי תגובה? אבל אז כשאני, בהסתכלות הראשונה, זה מרתיע. אבל אז כשאני יושבת עם הבן אדם ומדברת איתו וצוחקת איתו והכל, הם מבינים שאני אישה לכל דבר. נכון. ואיך המראה החיצוני לא תמיד מראה את האמת. יש לך איזשהו מקרה שאת יודעת מישהו הגיב בצורה קיצונית או קיבלת הערות כלשהן? לא, בהתחלה כשהתחלתי להתאמן בחדר כושר אז היו המון הערות, אוי תראו אותה, אוי, ואני שומעת את זה ואני סותמת את הפה ואני ממשיכה בשלי ועושה את מה שאני רוצה וזהו. כאילו למדתי להכניס לאוזן אחת ולהוציא מאוזן השנייה. השיטה הכי טובה. קלודין, שאלה כשקשורה קצת לתוכנית שלנו, מה זה כוח פיזי, מה זה כוח, סליחה, בשבילך? איך? מה זה כוח ברמה האישית בשבילך? כוח? כוח זה לא רק פיזי, כוח הוא גם נפשי. זה חבילה אחת, שלמה. ברגע שאתה שולט בנפש שלך, אתה שולט גם בגוף שלך. מי לדעתך הוא אדם חזק? בעיניי? כן, בוודאי. ישנו אחד בשם בולי בפאוור פיט בהדר, יש לו חדר כושר פה בחיפה. הוא בעיניי הבן אדם הראשון בעיניי שהוא היה הכי הכי חזק בעיניי. ויוני נבא, יוני אנה מנבא בוונסי, גם הוא בעיניי בן אדם מאוד מאוד חזק. פיזית או נפשית? כבר התבלבלנו. התקבלת נפשית. גם וגם. גם וגם. אז אני חושבת שבולי, כן, מפאוור פיט. אני לא מכירה את, באישית את יוני, אבל בוליקו כן. כן? אישיות גם כן, כן. נפשית הוא מאוד חזק. אוקיי. קלודין שובל, תודה רבה לך. אנחנו מכנים לך המון הצלחה. רדיו כל אחר, תמיד, בחזית העשייה.